שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה נשמע? תודה שבאתם. אנחנו מאוד מעריכים את זה. זה לא מובן מאליו בעינינו. תתרווחו על הספה, תתיישבו על הכורסה, הכל טוב. עד 10, אנחנו איתכם, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלד! אהלן, אהלן, ערב טוב. מה קורה? בסדר, מה נשמע? מה שלומך? ברוך השם, איך אתה? ימים קשים, ימים קלים, איזה ימים עוברים עליך? גם וגם. כן? גם וגם. הוא מעורב כזה. כן, כן. יפה, בסדר, אתה איתנו. אני אשתדל. יפה, תודה. בפינת השמאלני המוכה והמוכה, איש האחד והיחיד, הארץ. הארץ דה מרקר. שלום, ג'וש בריינר. עורך דין ג'וש בריינר. עורך הדין בריינר ג'וש, המכונה. שלום, שלום לעד תביעה מספר 197. וואו. במשפט... אני 197? נדמה לי, לא משהו כזה. אין לי מושג. במשפט מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו, ינון מגל, ערב טוב, מה שלומך. ברוך השם, ברוך בלי השם. בלי ה-F תודה, מה שלומך, ג'וש? טוב מאוד. כן? טוב מאוד. מעולה. הסתפרתי, אבל בבית... איך כולם נהיים מסופרים? זה פלא. מי סיפר אותך, ינון זה מגל? זה פלא, זה אני עם רוח עצמה? הקודש. קמתי בבוקר, והרי זה השם. אני מסופר. איזה יופי. טוב, תל אביב, תראו לנו בבקשה את הפריים. כנרת בראשי! הייתם אומרים שג'וש מגיע לירושלים, הייתי גם מגיע. לא, לא, רצינו קצת להפריד בנכם. מה נשמע, כנרת? אבל נעים שם, נכון, כנרת? נעים להיות בחוץ. מאוד, מאוד. זה ממש, זה אביב, זה תחושה של אביב וכיף לא נורמלי. מה קרה, ג'וש? הספיק לך לחטוף פה בראש, אז ברחת לירושלים? בוא, בוא. תחליף את המעיל, תבוא כמו מאדם, אחר כך דבר אית. בסדר. טוב, אם יש שידור טוב, אתם מוזמנים לקפוץ לבריכה מאחוריכם בסופו. תודה שבא... כנרת, מה שלומך באופן כללי? הכל בסדר? כן, אחרי שהפסקתי קורס אליכם, הכל בסדר. בסדר, את ראית. אמרת, עשינו מה שרצית, לא? רגע, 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 אני פספסתי פה משהו. אני רוצה שתעשה את זה מהלב, לא מתוך כעס. מה, רגע, מה קרה פה, בראשי? לא, כי נכנסו בה באופן אישי ומלוכלך ומתחת לחגורה, לא מתחת לחגורה, מתחת לכל צלם אנוש. מי? בכנרת, אנשים בטוויטר. בוא נגיד שמה שעשו למשפחת פרקה, שזה היה פסיק לעומת איך שגרמו לזילות זכרו של אבי. ופתאום, אתה יודע, כל דממה. ואף אחד לא בא לעזרת... אבא שלי לא פתח מהדורות. פה, בערוץ 20? וזה לא אותו... לא, לא, בטוויטר. בערוץ הטוויטר. אבל זה לא אותו דבר, וכולם שתקו, וזה קצת כעסה. אז כנרת, אנחנו אוהבים אותך, תודה שבאת, ונקווה שנהנה פה עד השעה 10. רבותיי, זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם. יאללה, בואו נתחיל כבר. זה הזמן לאחדות. חובה לשמור על הכללים, לשמור על מרחק, למנוע התקהלויות בכל מגזר ובכל מקום. לא, אין לתאר. היה היום דיווח של ירון אברהם בערוץ 12, שגורמים מקצועיים שישבו בפגישה אתמול על הסגר והמסחרה בין גנץ ונתניהו וכל הדבר הזה, אומרים שהכל נהיה פוליטי, וגנץ רוצה להגיע להישג פוליטי, ונתניהו רוצה להמעיט את המגפה עד לפני הבחירות. כלומר, יש לו אינטרס פה להמעיט את המגפה עד לפני הבחירות. זה פשוט פושע. לאן הגענו? ראש הממשלה רוצה לחסל את המגפה עד הבחירות? תגיד לי, זה הציטוט... אולי נפגע בפיגועים, בחיסונים. זה הציטוט המדויק? צריך לפגוע אני גם לא מבין, אני לא מבין. זה הציטוט המדויק? אתה שוב פעם מעבר את הציטוטים. כי אני לא שמעתי דבר כזה שהוא אמר. אתה רוצה שאני אשמיע לך את זה? תשמיע, בבקשה. נשמח לשמוע. תכף אני איזה, תדבר. אוקיי, אני אגיד לך, אני בכלל מופתע שהקובע המשפטי לממשלה לא אסר לחסן את אזרחי ישראל, כי זה יכול להועיל לראש הממשלה בקלפי. ואני אגיד לך משהו, אני באמת יכול להבין למה להבדיל ממלחמות, האתגר הזה של הקורונה באמת מפורר את חלקים בחברה ואת ערבות הדדית, כי זה לא כמו שיורים טילים על כולם, פה זה כאילו סבל דיפרנציאלי. אבל מצד שני, הרי בני גנץ יכול ממש לקחת קרדיט על כל הישג. וזה שהוא נלחם בנתניהו בשביל לנטרל לו את ההישגים, לא, זה גם מדהים, הוא הביא איזה מצגת של איזה מומחים, כל מיני כאלה של חלקם מכחישי קורונה, חלקם תומכים במודל השוודי, פרופסור קרמי בכלל אמרה שזה פוליטי של נתניהו. המודל השוודי לא הוכיח את עצמו. מביא, ברור שלא, מביא, קרס. מביא את זה לישיבת ממשלה, אחרי שכשאוחנה בזמנו רצה להביא ייעוץ משפטי חיצוני, אז כחול לבן וגנץ נעמדו על הרגליים האחוריות, הוא מביא מצגת לישיבת הממשלה, ומתחיל לריב שהסגר לא ייגמר ביום ראשון, אלא ביום שישי. אבל אתה ביקשת לשמוע, במקרה יש לי את זה, והיות שאנחנו פה ספונטני, ואנחנו רוצים להשמיע, בוא תקשיב.
השיחה הזו, וצריך לומר, אדלשטיין הזהיר שם, בכך שהיציאה ביום שישי בבוקר תוביל אותנו ליום שבת שלו. שנייה. כך הדברים שלו. עכשיו, אפרופו השיחה הזאת, יש התרשמות של גורמים מקצועיים שהשתתפו בישיבה הזו, שהם מרגישים שהכל כבר הפך להיות פוליטי, אפרופו עברת הבחירות, שגנץ מחפש הישג, שנתניהו רוצה לצאת הכי טוב מהמשבר בחודש מרץ, עם מספרים מאוד נמוכים לפני הבחירות. הבנת? בבקשה. גם בני גנץ רוצה לצאת טוב מהמשבר עם מספרים הכי נמוך. לא, אבל זה נראה שלא. אני רוצה לראות מה שאתם עשיתם פה, זה משהו מדהים. איכשהו השיחה הפכה להיות על האשם המרכזי ביניכם במשבר הזה. מנדלבליט, מנדלבליט, כל השיח שלכם הפך להיות למה מנדלבליט לא נתן, הוא דיבר על הקובע המשפטי. לא, דיברתי על גנץ. פתאום הדבר הזה הגיע, פתאום אתה אומר, למה לא נתנו לאורחנה להביא כי יש יועץ משפטי לממשלה והוא זה שקובע? השאלה המרכזית... מה זה הוויכוח על הסגר עכשיו? השאלה המרכזית... מה הוא מנסה להשיג? השאלה המרכזית היא פה, למה אנחנו צריכים להיגרר לסגר נוסף כשבערים צהובות וירוקות אפשר לצאת לעבודה, אפשר לחזור ללימודים? כשאתה תראה לנו מקום אחד בעולם, כשאתה תראה מקום אחד בעולם, שהסגר הפך להיות חוקר. רוצים שיהיה פה סגר כללי, זה כל הסיפור. מדהים איך כל אחד הופך להיות חוקר, איך כל אחד מבין בתחום הרפואה, איך כל אחד פתאום, ממש עכשיו, רק דבר אחד. לא, אתם יש לכם מידע, משהו, אין מה לתאר. זה מה שכל גורמי המקצוע אומרים. אני ממש לא אגיד לך, אני אגיד לך רק דבר אחד. המשפחה שלי נמצאת בלונדון, ואני רוצה להגיד לך משהו. כשהם מעיזים לצאת החוצה לשפוך את הזבל, הם צריכים להביא אישור, אוקיי? אז אני רוצה להגיד לך משהו. כל הבולשיט הזה שיש פה סגר, אין פה שום סגר, ואנשים פה, בעיקר בתל אביב, אנחנו רואים אותם כל הזמן, הם ברחובות, ויש בעיה מאוד קשה עם פוליטיקאים מסוימים שרוצים שיהיה להם יותר טוב שהמדינה תתפוצץ פה בתחלואה, ויהיה פה כאוס אחד שלם, ואז יהיה להם יותר טוב, בשביל שלא יהיה לנו האזרחים יותר טוב, ואז הם מפילים את זה על נתניהו. Cut the bullshit, תנו לנו לצאת מהמגפה הזאת, תנו לו לחסן את כולם, תנו לנו לחזור לעסקים שלנו, לגנים, לבתי הספר, ותפסיקו לקחת את זה למקום הפוליטי. המגפה היא עולמית, היא לא רק בישראל. אני בכלל חושב, אם יורשה לי בחצי שנייה, שנתניהו בהחלט מנצל כל רגע, עושה כלכלת בחירות, הבן אדם עד פה העריך את הסגר, הגדיל כנסות, סגר את נדבק, תקע אנשים בחול, אין ספק, באמצע המגפה, באמצע מערכת בחירות, הוא בהחלט מעורר הרבה מאוד אהבה אצל קהלים פוטנציאליים. בואו, זה הרי בדיחה הדבר הזה. גם מה שהיועמ"ש אומר, להתערב עם כל מיני כלכלות בחירות, מה שמתן אמר לי עם העניין הזה של החיסונים, בואו, הם לא בכיוון. אם נתניהו היה עושה לפי מה שבחירות, הוא היה צריך לעשות בדיוק ההפך מה שהוא עושה היום. רק שזה לא מה שקורה, יש מגפה ונלחמים. ועוד מאשימים אותו, ועוד מאשימים אותו שהוא עוסק בענייניו האישיים, אתה מבין? הוא מעריך את הסגר, כן? גנץ על גבול אחוז החסימה, מנסה להשיג איזה הישג מדומיין, ומאשימים את נתניהו שהוא עוסק בענייניו האישיים. אין גבולות. מה יש שבוע הבא ש... שקשור לנתניהו? אין לי מושג, נקבל דף מסרים יש חדש. יש איזה אירוע? נדבר עליו. לא, אז רואה, לא יודע, זה הדף מסרים שקיבלתי השבוע. אז רואה הביצועית של בלפור נמצאת פה, אולי יש לו משהו ג'וש, להוסיף. ג'וש, אני, לא, אני עם ג'וש, ואני אומרת דבר אחד. גם אם יהיה פה סגר, בנימין נתניהו צריך להתייצב במשפט שלו, ולא לקחת את זה לכיוון של המשפט שלו, דווקא כדי לא משפט, אבל זה גם לא קשור. לא ידעתי שיש לו משפט. אבל זה גם לא קשור, כי המשפט נראה ככה או ככה. מירב ארלוזרוב כותבת בדמרקר עכשיו, כותרת עכשיו בדמרקר, תשימו לב, נתניהו מפקיר ישראלים בחול, אבל הוא דואג לשעשועים להמונים על איזה קבוצת מכבי, מה נתן להם לשחק, לא יודע מה. נותן שעשועים להמונים, אבל זה סיפור המחדל נדבק, זה סיפור בכלל מדהים. יאללה, חללית התנתקה מחללית האם. ראיתם את זה בוויינט? מה? על העניין הזה שכשנדבק היה פתוח, מחדל נדבק. הוא סגר נדבק, תקע אנשים בחול. זה פשוט באמת גאונות, כל פעם אבל, לעשות את ההפך זה אדיר. אם היה מחדל בנדבק, זה שלא בדקו קורונה כל בעם שנכנס. אבל כן, זה שלא סגרו את, את המשבר הזה של סגרו, נדבק שפתוח במשך אבל שנה. אבל זה שלא סגרו את... אני חושב שהמשטרה נהגה באופן אחראי. אני שוחחתי עם המפכ"ל ארוכות אתמול, הבנתי ששימוש באמצעים, ויש בידי המשטרה אמצעים, אבל שימוש באמצעים באירוע כזה, שבו מתגודדים אלפי אנשים רבים, היה מביא בוודאות לפצועים ולהרוגים. היו שם כ-1,000 ילדים בגילאי 10 עד 14, שתארי לעצמך איך היו נרמסים ונמחצים תחת ההמון, לו היו למשל משליחים רימוני הלם או מביאים פרשים.
טוב, צריך להגיד, התקהלויות זה לא בסדר, זה בניגוד לחוק ומה שהיה שם זה לא בסדר, אבל מצד שני צריך להגיד שפה חודשים מסבירים לנו שאין בעיה עם הפגנות בחוץ, נכון? והלוויות ביפו ובאום אל פחם לא מעוררות פה שערות, והפרות של החוק בתל אביב, שאנשים הולכים לים או כל מיני כאלה עושים מסיבות, עוברות בשקט, וג'וש בריינר מסתפר, זה גם עובר בשקט, אז מה אתם אומרים? קודם כל, ג'וש בריינר מסתפר בבית, ותודה רבה לאשתי, שעשתה עבודה לדעתי נהדרת. זה מותר על פי חוק? נהדרת, זה עדיין מותר. אגב, אם אני עם הרעמה שלי יכולה להסתפר בבית, כל אחד יכול להסתפר בבית, אבל ככה איזה אנקדוטה קטנה אחת בנושא הזה. טוב עשתה המשטרה שבאמת לא פעלה כנגד אותם מפגינים, באמת היינו רואים שם כאוס שלם, וזה הלוויה, ויש שם גופה, וכבודו של המת במקומו. חבל מאוד שאותם אנשים לא מכבדים את החיים, כמו שצריך לכבד את החיים, אבל האבסורד הכי גדול שיש פה זה לבוא ולהגיד שזה בניגוד לחוק. בניגוד לחוק המספר של האנשים שעומד שם, כמו שבניגוד לחוק בהפגנות אנחנו רואים את הצפיפות, אי שמירת מרחק, ולרבים מהם אין מסכות. אז אנחנו מדברים באמת על שני הדברים האלה שלא זוכים לאותו סיקור, אבל לשמחתנו הרבה, אם אנחנו נחפש ברשתות החברתיות ינון, אנחנו נמצא את הציבור היותר שפוי של ישראל, ואומר דבר אחד מאוד פשוט, זה לא בסדר וזה לא בסדר. שקויך. כן, שלזינגר, בבקשה. יהודה. תראה, אני לא אהבתי את המראות האלה, באמת, זה קטסטרופה מבחינתי, זה גם לא משנה, הוא עשה ככה והוא עשה, בגלל שהם עושים הפגנות, אז הם הולכים להרוג את ההורים שלהם. בואו, זה קטסטרופה באמת, היה שם איזה שלב אפילו שרבו, זאת אומרת, התווכחו מי לוקח את המיטה וכולם דבוקים אחד בשני. הם לא דופקים אף אחד חוץ מאת עצמם ואת המשפחה שלהם, אבל, ופה צריך להגיד שיש סיקור חסר פרופורציה בכל מה שקשור לחרדים. כמו שאמרתם, ההפגנות הם כמובן מקבלים עוד שעה עוד שעת שידור, וכולם מעודדים את זה, וזה הכל נפלא ויפה. הערבים שעשו חתונות, לא שמעתם את זה, אולי צעירים מהצפון, באייטם 3,000, אבל כשזה החרדים, אז שולחים את ברנו טגניה, ומביאים, וזה, ותמונות. הבעיה היא לא עם לא עם העניין האפידמיולוגי, זה קטסטרופה. באמת, אי שמירת על הנחיות היא קטסטרופה, הסיקור התקשורתי חסר פרופורציה. תראה, אתמול צייצתי שאני לא אוהב את ההלוויה הזאת ושחבל שהמשטרה לא הייתה שם וכולי. אני חושב שטעיתי, טעיתי. אם מותר הפגנה, מותר גם הלוויה. אז אני אגיד לך מה ההבדל המשמעות. וואלה, צייץ את זה. אני אגיד לך מה ההבדל המשמעות. נו, תצא גבר, צייץ את זה. אני אגיד לך מה ההבדל. בוא נראה אותך. אני אגיד לך מה ההבדל. אין לך אופי. אני אגיד לך מה ההבדל המשמעותי את תביעה נגד נתניהו. ההבדל המשמעותי הוא שבבלפור יש אכיפה נוקשה של המשטרה, עם צוותים שעוברים, מחלקים דוחות, אין שם כמעט אנשים שהם בלי מסכות ולא מקבלים דוח. כאן לא היו כמעט שוטרים בסביבה. אגב, טוב שהמשטרה לא נכנסה בכוחות חזקים, אבל למה לא נתנו שם דוחות, למה לא הייתה שם אכיפה? ויש כאן עניין יותר גדול, וזה צריך להגיד את זה. החרדים מתחילת המשבר הזה, באופן מטריס, זה לא רק ההלוויות. זה תלמודי התורה שפתוחים, מוסדות החינוך שפתוחים, החתונות. גם אצל הערבים, גם אצל הערבים. המקוות, היום פורסם נתון שבחברה, התחלואה בחברה החרדית היא פי 4 מהחברה הכללית. איך אנחנו יכולים להישאר אדישים לתמונות האלה כשהם שם בלי מסכות? אבל כולנו אומרים שזה לא בסדר. בלי מסכות. כולנו אומרים שזה לא בסדר. אבל אתה צריך להבין שלוויה כזאת, בלי קורונה היו שם 200,000 איש. אבל אם לא היו הפגנות, אז לא היו שם אנשים בכלל. עוד משפט אחד. זה מראה את הצביעות של נתניהו ואוחנה, שלא הפסיקו לדבר על ההפגנות. כמה מדבקות ומדגרות קורונה. ופה? ומה עם הצביעות של התקשורת? אתה לא ענייני. מה עם הצביעות של התקשורת? אני אגיד לך למה לדעתי, אתה לא ענייני. תודה. ג'וש, אם מבחינה תיאורטית היית בא ומבקר את אוחנה ומבקר את נתניהו, והיית אומר את הדבר הבא. הם לא מצליחים לאכוף את החוק ולהתעמת עם אוכלוסיות כמו שצריך, כי בהר הבית, לצורך העניין, יש עשרות אלפי מתפללים מוסלמים ששוברים הרי כל הגבלת קורונה. תקשיב, תקשיב לו. ועדיין ראש ממשלה לא מוכן להתעמת עם זה. שנייה, רגע, אני שתקתי שדיברת. אם היית אומר את הדבר הזה, אז אני הייתי שותק. כי זה טענה נכונה שמחזיקה מים. אבל זה שבעניין הזה, שבאמת, אלף ילדים, פה באמת איפוק... בבלפור אין אלף ילדים שבאים? אל תדרוך לי ילדים עכשיו. לא, אבל הר הבית, גם על הר הבית צריך אכיפה, ואני לא מצפה שהמשטרה תיכנס עכשיו בכוחות מתוגברים. אז למה להלוויה חרדים כן? למה להלוויה חרדים כן? אני מצפה שתהיה אכיפה מבחינת מסכות, מבחינת מרחק,
לא מצפה שיבוא עכשיו בפרשים להלוויה. גם בהר הבית? בכניסה להר הבית לחלק קנסות על מסכות, מי שבלי מסכות, זה ברור. אוקיי, טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחרי זה, ביי. רגע, אבל אף אחד, חבר'ה, אתם שמה באולפן בירושלים, אפשר לשאול אתכם שאלה, לאן היית ג'וש מכניס לשם השוטרים? עכשיו אני רוצה לשאול אותך משהו, הרי אנחנו אומרים, חיי אדם קודמים לכל. הם עשו מעשה שלא יעשה מבחינתי, אני כאזרחית רואה את זה, אני אומרת, מעשה שלא יעשה, הם לא קידשו פה את החיים. היית שולח לשם השוטרים, אתה יודע מה היית עושה להם? היית מוציא אותם גופות. לשים, לתת דוחות, לא להכניס עם פרשים, לא עם מלות, דוחות, לחלק דוחות, מה קורה עם זה? כסף, רק חילקו דוחות, חילקו דוחות, ועצרו 60 אוטובוסים. חילקו דוחות ועצרו 60 אוטובוסים. מתוך 20,000 איש. טוב, רבותיי, צריך לצאת להפסקה הראשונה של פרסומות, חוזרים אחר כך, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נלך לנושא הפוליטי, שהוא מאוד מעניין. סך הכל יש לנו בחירות על הראש אותו, בואו נראה. סקר ערוץ 20. אילו הבחירות לכנסת היו מתקיימות היום, לאיזו מפלגה הייתם מצביעים? במקום הראשון, הליכוד עם 31 מנדטים, יש עתיד עם 17, תקווה חדשה בראשות גדעון סער עם 14 מנדטים, ימינה בראשות נפתלי בנט עם 12, הרשימה המשותפת עם 11, ש"ס ויהדות התורה עם 8 מנדטים כל אחת, ישראל ביתנו עם 7, העבודה ומרץ עם 4 כל אחת, כך גם כחול לבן שמקבלת רק 4 מנדטים. לא עברו את אחוז החסימה, המפלגה הכלכלית של ירון זליכה עם 2%, הישראלים בראשות רון חולדאי עם 1/10 מקולות הנשאלים, עוצמה יהודית ונועם זוכות ל-0.8% ועוקפות את הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ' שמקבלת 0.7%, וגם את הבית היהודי שזוכה ל-0.5%. טוב, כל הרסיסים האלה בציונות הדתית גם לא עוברים אם כולם מתאחדים שם. יש פה בעיה. שלזינגר, מה אתה אומר? מדבר עליך. תגיד משהו. אתה שומע? אני לא שומע אותם. בוקר טוב, בוקר טוב. אבל הם שומעים אותי? ניגשו אליך? ניגשו אליך שלזינגר? אתה רוצה משהו לשתות? דבר בינתיים עם כנר ועם ג'וש, עד שיחברו אותי, אז בוא, אני לא... תכף הוא יחזור אליכם, אני רק רוצה לקחת את הנושא הפוליטי למקום שבאמת ראינו היום את בוגי יעלון מתפטר. אני אומרת, הוא אחראי, הוא עשה בשכל. אני מזמינה את כל המפלגות הקטנות האלה, של באמת של עוצמה יהודית ושל סמוטריץ' ושזה, בואי נראה את הקטע של בוגי, שנייה. לנסות להיכנס לליכוד. בואי נראה את הקטע של בוגי, שנייה, כנרת. בואי נראה את בוגי. טוב, תראו לנו בבקשה. וכך גם היה כשהחלטתי להיכנס לשדה הפוליטי. העדפת טובת המדינה קודמת לכל תועלת אישית. גם לבחירות האלה יצאתי מתוך אותה תחושת שליחות, מתוך הבנה שהקרב הנוכחי הוא על נשמת אפה של המדינה והחברה בישראל. אוקיי, כן, כנרת. בקיצור, אני אומרת, זו לקיחת, זה לקחת אחריות, וזה יפה מאוד, ואנחנו צריכים לצפות דבר כזה. אנחנו בפני מערכת בחירות רביעית. אנחנו לא רוצים כאזרחים להגיע למערכת בחירות חמישית. כל אותם מפלגות קטנות, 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 כמו עוצמה יהודית, הבית היהודי, וכל האלה שמגיעות לאפס נקודה משהו מנדטים, זה עדיין קולות של אנשים. חבר'ה, שחררו, תיתנו את זה למפלגות הגדולות. תיתנו להם להמשיך, שתהיה פה משילות, שאנשים לא יגיעו למצב שתהיה, באמת, שנגיע לבחירות מספר 5, לא מגיע להם. שומעים אותי, ינון? כן, שומעים אותך טוב. בוקר טוב. יופי, תשמעו, אלן, אלן, מה שלומכם, דרך אגב, איך היה עד עכשיו? יופי, תודה שבאת, שמנו לב שבאת בכתוב. יופי, נעים לכם שם באולפן, נעים? אתה מבזבז לי את הזמן, דבר כבר שלזינגר, נו, היית נגמר. תשמעו, אז אני אגיד לכם משהו ברמת המאקרו על הבחירות האלה, ותראו מה קרה בימים האחרונים. הציבור בבחירות הרביעיות אומר לפוליטיקאים, אני לא יותר לא מאמין בפייק. אני, תנו לי רק דרך ברורה וידועה. תראו את יש עתיד של יאיר לפיד, ברורה וידועה, הולכים איתו. תראו את מרץ, שהיא מתייצבת באופן כמעט ברור מעל אחוז החצימה. לעומת זאת, בחולדאי אומר, בסדר, לא, היה גם סקר של 6. לא משנה. בא חולדאי, אומר, אני מגיע למערכת הפוליטית, אני נשאר שם, אני חוזר לעירייה, לא מאמינים לו. בא בוגי, עובר מהימין למרכז, לשמאל, מקים איזושהי רשימת צוללות, הציבור מוחק אותו. הציבור אומר לפוליטיקאים, חבר'ה, הפעם רק יציבות, רק אנשים שיש להם איזשהו בייס אמיתי ומוצא, כל השאר תחפשו אותנו. או שאתה חותם לאופירה הסייג, ואז אתה יכול לעבור את נראה לי שבאמת הכל על הכתפיים של בצלאל סמוטריץ', אם מבחינת תיאורטית הוא היה עובר, מתמטית, מספרית, אם הוא היה עובר
הוא היה מביא 4-5 מנדטים, אז בעצם הייתה פה קואליציה יציבה שיכולה להחזיק מעמד 4 שנים. אם הוא לא עובר, אז אני חושב שאנחנו הולכים אפילו אולי לבחירות חמישיות, וזאת אנרכיה, כי אני באמת... בסקרים כרגע זה 50... סליחה שנייה. בסקרים כרגע זה 59 בלי סמוטריץ', 60 עם סמוטריץ'. 61. אוקיי, נכון. ראית 61? איפה היה 61? אבל אני שואל. תקשיב, זה מדהים מה שהוא אמר פה עכשיו. למה? הוא אמר שאם יהיה פה בחירות חמישיות, זאת אנרכיה. מה האנרכיה? שנתניהו עלול להיות לא ראש ממשלה. לא, לא, זה לא קשור. ראש ממשלה. זאת האנרכיה בעיניו. לא, אנרכיה רוצה... זה עוד פעם להיכנס לתוך תעמולה, מדהים. או לקרבות אוויר לפרופוגנדה. מדהים. אני חושב שכל אחד יסכים איתי שתעמולת בחירות מקטבת חברה, מקטבת דווקא את... דווקא הקמפיין של ביבי לא מאוד מאחד. מאוד מאחד. אני רוצה כמה תופעות בסקר הזה. קודם כל, אני מפציר בבן גביר, נועם, סמוטריץ', חגית משה. לרוץ עד הסוף. שלא יוותרו, המחלוקות ביניהם מאוד, מאוד גדולים, גדולות. אני חושב שהעמדות ביניהם הן קיצוניות מדי ושלא ירוצו. ועכשיו בעצם סמוטריץ' פה לוקח אימור עצום. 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 עצום שבינתיים לא משתלם, ולפי הסקר הזה ברור שהם חייבים להתאחד. הדבר השני שאני רוצה להגיד זה התופעה של כחול לבן. תשמע, אתם שוחטים פה את בני גנץ רוב הזמן בצדק. האיש, כל סקר עובר את אחוז החסימה. אני לא מכיר אחד שמצביע לו, אבל האיש הזה נשאר לשרוד. וליברמן, אתה מכיר אנשים שמצביעים לו? גם ליברמן לא מכיר. לא מכיר, באמת אני אומר לך, לא מכיר אנשים שמצביעים לו. והוא יציב. ועוד משפט אחד. ושסניקים, אתה מכיר? יאיר לפיד, כן, יאיר לפיד, נשאר יציב, קמפיין מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד אפקטיבי. אני חושב שעכשיו נתניהו מבין מי באמת היריב שלו. דיברת על יאיר לפיד, אז בוא נראה, יש לו מצטרפת חדשה, מירב בן ארי, בוא נראה אותה בבקשה. שממפלגת יש עתיד עם שר האוצר הכושל ביותר, להזכיר לכם רגע, וכל מה שעמדת זה אמרת מה פסלו, אכלו לי, שתו לי, זו לא אידיאולוגיה. היחידים, אתם הייתם שר אוצר ושר רווחה. שר אוצר ושר רווחה, תבדקו בגוגל בקדנציה השנייה, שקל לא עלה לקצבאות הנכים. אני מאמינה בך, אני סומכת עליך, אני יודעת שאתה יכול להוביל את המדינה הזאת למקום אחר, ושהיא כל כך צריכה את זה עכשיו, כולנו צריכים את זה, ואני גם מתה על הנבחרת שלך. אחד, אחת, שנמצאים אצלך, אני אוהבת אותם, האמנתי בהם, עבדתי איתם 4 שנים. נחמד, עריכה נחמדה. ינון, תרשה לי רק משפט אחד להגיד על הדבר הזה. זו האישה שהכי הרבה ירדה על אורלי לוי אבקסיס, והיא עושה לה בטוויטר, היא כל הזמן, פשוט מה שהיא עושה לה זה לא יאומן, דווקא בגלל הזיגזוג שלה, והנה נתת את ההוכחה הטובה ביותר, זה מה שמוכיח שהיא פוליטיקאית. אבל תראי מה זה ינון מגל, עד לפני יומיים היא הייתה חברת פאנל פה, איך שעברה ליאיר לפיד הוא שוחט אותה. זה מה שאני אדם מתאים, ינון מגל. קודם כל היא רוצה להיות נבחרת ציבור, היא צריכה לקבל את זה. מאחל הצלחה לחייל והמשך דרכו. הייתי לפי הסרטון הזה שהחלטת להראות. יש פה עורך, יש עורך לבריאה פה. כן, בבקשה, שלז. מה לעשות? מה רצית? שלא נראה את זה? דבר, שלז. לא, בסדר, מירב בן ארי מצטרפת. אני חושב שזה טייפקאסט מושלם ליש עתיד. היא מדברת על זה הרבה. הם עושים את הצעדים הנכונים. זהו, אין יותר מה להוסיף בעניין הזה של מירב בן ארי. חוץ מזה, שחטת אותה, וזה לא יפה, כי הייתה חברת פאנל שלך פה. אז מה? קודם כל, זה אומר שיש לנו עתיד. בהחלט. מי שרוצה להתקשר אליי, שירים טלפון, סגירת רשימות עד יום חמישי. יפה. אני אגב עוד לא הודעתי שאני לא מתמודד, אבל ממשלה בראשותי תפסיק פה את כל הברדק. זה שתדע, היא תהיה אחרת. אני אעשה את זה אחרת. אני אהיה ראש ממשלה אחר. אני אעשה את הדברים האלה אחרת. כן, בבקשה. תתחייב שאתה יושב או לא יושב עם ביבי? הוא יושב עם ביבי, הוא כבר היום יושב עם ביבי. תשמע, קודם כל רכש מאוד מוצלח מבחינת יאיר לפיד, משלים קדר מאוד יפה, גם של נשים, גם אנשים עם ניסיון. כמו שאמרתי לך, מפלגה באמת הכי הכי יציבה. אני מניח שגם היא מתחרטת על הדברים שהיא אמרה על יאיר לפיד, אבל להשוות אותה לאורלי לוי. אורלי לוי באמת, היא שרלטנית פוליטית מהמדרגה הראשונה. היא נמצאת בכנסת על הקולות של מרץ, עכשיו עומדת לקבל שריון בליכוד. כן, אבל אתם מגזימים, אתם מגזימים. אם הייתי ליכודיק, אם הייתי ליכודיק, הייתי מתבייש. ג'וש, יש גבול. מתבייש, היא עוברת אליכם. היא עוברת לינץ' מטורף, כולל פגיעה מינית. כולל פגיעה מינית. מה פתאום, נו באמת. חסרת אידיאולוגיה. נו באמת, תקשיב, מועמדת בלי אידיאולוגיה, בלי שום ערכים, בלי מוסר. היא הולכת לכל מקום. היא הייתה רק גם ברשימה של בעלת כנרת. לא, מירב בן ארי, ממש, אתה יודע,
הדוגמה של מירב בן ארי לעומת אורלי לוי, הפרלמנטרית, זאת שחוקקה פה חוקקים. לא, ג'וש. נו באמת. ג'וש, בוא, אין מה להשוות בין מירב בן ארי לבין אורלי לוי אבוקסיס. אורלי לוי אבוקסיס גם הייתה ופעלה בכנסת ישראל. איזה פעלה בחיית, נו באמת, כנרת, איזה פעלה. תקשיב, ההיסטוריה לא משקרת, והרשת יכולה ללמד אותך את זה, כולל גוגל, תעשה את זה ותלמד על זה. לעומת לירת בן ארי, שכל מה שהיא עשתה זה לרדת על נשים. אין לה שום אידיאולוגיה, חוץ מסיסיאולוגיה, באמת. אתם מגזימים, אתם מגזימים, כולל פגיעה מינית. תודה, בואו נתקדם. אנחנו פגיעה מינית, כן, כולל. עניין אותו תכלס, מה המספרי ההדבקה, מה נעשה עד היום, מה התו הסגול, איך אפשר לשנות אותו. הוא לא אמר איך לא, הוא כל הזמן אמר איך כן. והבנתי שאנחנו לא יכולים להמשיך להותיר את החזית הזאת לאנשים שלא מבינים שום דבר, ואני חייבת לחזק אותו ולהצטרף אליו. טוב, סטלה ויינשטיין, פעילת מכוני כושר וכדומה, רכש חדש של בנט, כן? לא יודע מי זאת, מה אתה מסתכל עליי? אני לא יודע מי זאת היה. אני גם לא יודע מי זאת, אבל היא הייתה של ליברמן לפני כמה חודשים. עכשיו, כולם פה מזגזגים, אני לא מבין מה קורה פה. יום ליברמן, זה, היא הייתה בכולנו. לא, אתם מגזימים, אתם מגזימים. אתם מגזימים עם הירידות על המזגזגים. אל תזגזגו, אל תרד עליה. בסדר, כן. אפילו... אתמול היה, איך קוראים לו? דוידי, אלון דוידי. מה אתה אומר, שלזינגר? הוא עולה, בנט עולה, שר יורד, מה קורה? תראו, הסיפור של שר הוא סיפור מורכב, כי הוא מדמם מנדטים, מנדט וחצי כל שבוע. כבר לא. ואם הוא לא יעצור את זה, אם הוא לא יעצור את זה, אז הוא בצרות. על מי אתה מדבר? על גדעון. דרך אגב, על גדעון סער, דיברת אוקיי. על גדעון סער. כן. הוא מדמם מנדטים מהפתיחה הגדולה. זה. נפתלי בנט בונה רשימה, דרך אגב, מעניינת. אתמול באמת אמרת דוידי, היום מישהי קצת יותר מעניין הקורונה. זה מעניין מאוד. לכל אחד היום אפשר להוציא מהטוויטר או מתישהו מפעם איזושהי התבטאות בעד איזושהי מפלגה אחרת. אני לא יודע כמה הסטלה היא כוח אלקטורלי בפני עצמה, אני מניח שפחות, אבל זה כאילו נותן לך איזשהו ארומה על רשימה להיות גדולה יותר. ואפרופו מה שדיברתם על עניינים של זיגזג, תשמעו, אורלי לוי, היא חוטפת עכשיו באמת, בכמויות אדירות, וזה לעומת... עכשיו? לא זה הבעיה, הבעיה לעומת מי? שזאב אלקין, ביום שני נתן רעיון לרזי ברקאי בבוקר, והגן על נתניהו במשפט, וביום רביעי בערב הוא התייצב במסיבת עיתונאים של גדעון סער, ונתן לנתניהו בראש, בדיוק באותו נושא, פה אף אחד לא דיבר על זיגזוג, על ביגול מסרים, על שום דבר כזה. בתקשורת לא דיברו. מה שג'וש וחבורתו עושים לאורלי לוי, הם לא עושים לאנשים כמו זאב אלקין, כי כל אחד שיכול לבוא מהצד של רק לא ביבי יקבל מחיות כפיים. זה כל הסיפור. אני מאוד מקווה שאורלי לוי אבוקסיס תעשה את כל מה שהיא צריכה. קודם כל, אני שמחה שהיא נכנסת לליכוד. אני חושבת שהיא רכש מצוין, ואני אגיד עוד דבר אחד. אני מקווה שהפעם היא לא תישב מנגד ותיתן לאנשים האלה להתבטא בצורה כזאת. איך אני אומרת? תיכנס בהם אחד-אחת. אני רוצה לדבר על הקמפיין ההזוי. שמריצה הזרוע הביצועית של בלפור, אם תרצו. מה? כשכבר מכינים את עצמם ליום שאחרי הבחירות, במידה ויהיה כאן הפסד. כבר עכשיו, אם תרצו, תוקפים את יושב ראש ועדת הבחירות, פוגלמן. תאריך את הבאזר, כן? אני אענה לו. למקרה ויהיו פה זיופים שהוא האיש שהוא בוגן קרן ובסנר, למי אכפת? אוקיי. הוא עלול לאשר זיופים שיהיו בבחירות. זה בדיוק הכנת הקרקע שעושים בבלפור למקרה שהם יפקידו. אני סיימתי, אתם רק מתחילים. אוקיי. רואים אתכם מקילומטרים. קודם כל אמרת יפה, אנחנו רק מתחילים. בלפור, מריחים אתכם מקילומטרים. אז קודם כל אני אגיד לך דבר כזה. קודם כל, אם תרצו לעובדת אצל אף אחד, לעובדת אצל בלפור, ולעובדת אצל אף אחד. שמענו. דבר שני, אני אגיד לך. יש ארגון אזרחי, התנועה הציונית הגדולה בישראל היום, אם תרצו, שהם באים ואומרים, היוזמה לתואר הבחירות, כי על פי מה שראינו בסיבובים הקודמים, מישהו פה גונב קולות, גונב בחירות. שקט, כי אתה נתתי לך לדבר. אל תגיד לי שקט. ג'וש, אתה... ג'וש, לא, אל תפריע. ג'וש, אל תפריע. מה העניין של ג'וש? ג'וש, אל תפריע. אל תפריע. אתה דיברת לא יפה. ג'וש, ג'וש, אתה דיבר. אתה דיברת לא יפה ואני שתקתי. אז עכשיו אני עונה לך. מה לא יפה? אז רואה בגלל זה לא יפה? ג'וש, שנייה. אז אני עונה לך שוב. יש פה גוף חוץ פרלמנטרי לעובד אצל שום מפלגה שדורש שיהיה פה תואר בחירות. אנחנו ראינו איך חנן מלצר, שהיה איש מפלגת העבודה, איך הוא בחר לקבור פרוטוקולים, כן, של קלפיות, ולכן אנחנו קוראים קריאה כל כך חשובה, תתבייש. מה לאם תרצו ולבחירות?
מה לכם מדינה, בזה? מדינה מתוקנת. אין לכם שום קשר. אתם זרוע ביצועים של בלפור, ואתם מכינים את הקרקע ליום שאולי לפני שאנחנו מתפזרים לפרסומות הבאות, אני רוצה להראות לכם ציוץ של נפתלי בנט היום. נתניהו הפך את הפוליטיקאים החרדים משותפים לבעלי הבית של המדינה. בממשלה שנרכיב והפוך את זה חזרה. הממשלה שכפופה לכלל האזרחים תהיה בעלת הבית, והחרדים יוכלו להיות שותפים. אופה, עוד מישהו מתהפך על החרדים. שלזינגר, מה אתה אומר? הוא לא מתהפך, אני חושבת שהוא... כן, כנרת, בבקשה, דברי. לא, אני לא חושבת שהוא מתהפך, אני חושבת שהוא מנצל מומנטום, ואתה יודע מה, כמו כל פוליטיקאי, הוא עכשיו, זה המאני טיים שלו, הוא מנצל את המומנטום של ההלוויה אתמול, והוא יודע שזה ידבר לקהלים מסוימים, הוא רוצה את הקהלים האלה, הוא רוצה לקחת אותם, הוא ייקח אותם מגדעון סער, אם אתה שואל אותי, ובסדר. זה התפקיד שלו, אין מה לעשות. אני חושב שצריך פה קצת יותר עמוד שדרה כדי לא להיסחף אחרי כל השאר. אפשר לדלג על זה. אין מה לעשות, הוא צריך לדבר למנדטים. אפשר לדלג על זה, בסדר. אני מסכימה איתך, אני מסכימה איתך שכל השנאה הזאת וכל ההתרכזות הזאת בחרדים... נפתלי בנט הוא לא שונא חרדים. לא, הוא משתף פעולה. אני לא אמרתי כל השנאה מסביב כלפי החרדים. לא, אז אני אומר, נפתלי בנט הוא לא בן אדם של שנאת חרדים. אז מאיפה זה בא? אז מאיפה זה בא? אני אגיד לך מאיפה זה בא. זה בא מהמקום שג'ורג' צבוע, שבמשך יותר משנתיים כבר, מגן על הדגלים השחורים, שאומרים שגנבו להם את הבחירות עם כל המפגינים נגד נתניהו, ועכשיו הוא בא להם תרצו במתלונה על זה שאנחנו קוראים לתואר בחירות. אתה צבוע. תודה. טוב, חבר'ה, בואו... חבר'ה, אני מבקשת שמה באולפן. אז זרוע הביצועית של ירושלים היום שמה... מים קרים אומרים, קפה, משהו, בסדר. יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים אחרי זה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים. יש את איראן. איראן, זוכרים? כל האיום האיראני וכל הדבר הזה שביבי מדבר עליו 20 שנה, בואו נדבר עליו קצת. מזכיר המדינה האמריקאי הנכנס אנטוני בלינקן מזהיר. איראן נמצאת שבועות מפיתוח נשק גרעיני. לדברי בלינקן, אי אפשר להמשיך להבליג לאיראן על הפרת הסכם הגרעין. בטקס ההשבעה שנערך לבלינקן לפני כשבועיים בסנאט אמר כי זוהי חובתה הדחופה של ארצות הברית למנוע מאיראן נשק גרעיני, וכי הממשל החדש מוכן לחזור למסע ומתן עם איראן. בנוסף בלינקן הבהיר, נתייעץ עם ישראל ומדינות המפרץ לפני שנקבל החלטה בעניין הסכם הגרעין. טוב, בינתיים האיראנים אומרים שהם לא יגיעו לשום מסע ומתן לפני שהם מבטלים את הסנקציות, אז זה לא כל כך פשוט. מצד שני, פה מאיימים עלינו שזה עניין של כמה שבועות. יש לנו פה חוץ מאפידמיולוג איזה גנרל שרוצה לפתוח בדברים? אני אשמח להגיד כן, אני חושבת שזה די מרגיע. לא, ladies first, כנרת בבקשה. אני חושבת שזה די מרגיע, כי באמת לפני שביידן ככה נכנס לתפקיד, כולם דיברו איתנו על זה שהוא יחזור להסכם שלא טוב לישראל ולא טוב, והנה אנחנו שומעים את הקול הזה, ואנחנו מבינים שגם הולכים להתייעץ עם ישראל. אבל יכול להיות, מה זה הקול הזה? הקול הזה אומר שיכול להיות שצריך לחתום הסכם דחוף. יכול להיות שהמשמעות היא פה... אבל לא הסכם, אבל לא הסכם של אובמה. עזוב, לא הסכם של אובמה שגרם להם ועזר להם ועודד אותם להמשיך להתפתח. יש פה כמה דברים, צריך לזכור. קודם כל, אובמה הוא מאוד אקטיבי, גם כרגע בממשל הזה. ביידן חייב לו את הניצחון, הוא מרגיש שהוא חייב לו את הניצחון. חלק מהכוורת של אובמה, כולל אובמה, מעורבים בדברים האלה. כרגע להסלים בנושא של הסכם הגרעין, זה רק כדי להכשיר את התודעה לחזרה להסכם. האיראנים ינקנקו אותם כי הם ממש טובים במסע ומתן. וזה מדאיג. ישראל היא באמת שחקן מאוד משמעותי במזרח התיכון. מדינות ערב סומכות על ישראל כי יודעות שישראל תילחם באיראן כי אין להם ברירה אחרת. צריך לזכור, יש פה משטר אלים, מסוכן, חשוך, שנשבע לחסל את מדינת ישראל, אבל עוד לפני כן יש לו סכסוך של אלפי שנים עם הסונים, עם המדינות הסוניות, ולכן איראן היא באמת סכנה קיומית. זה לא עניין של נתניהו, זה לא עניין של ישראל, וזה לא עניין של ארצות הברית, זה עניין של העולם כולו. אני במדיניות חוץ וביטחון סומך לחלוטין על ראש הממשלה, חד משמעית, גם... יותר מאשר על אחרים? יותר מאשר על אחרים? אופה. יותר מאשר על יאיר לפיד? מי ש... למי אתה מצביע, ג'וש בריינר? אני אחריה ביום הבחירות, אולי אני אפילו לספר לך, אבל בענייני מדיניות חוץ וביטחון, אני סומך על נתניהו לחלוטין, אני בטוח שרק ביטחון ישראל עומד בראש מעייניו, אבל אני כן רוצה לדבר רגע על כוכבי, לא על הנאום שלו, אני לא מספיק בקיא בנושא הגרעין האיראני, אני לא אגיד דברים שאני לא מבין בהם, על הדרישה של מערכת הביטחון לקבל תוספת של 3 מיליארד שקל בגלל איראן, ופתאום אנחנו גם רואים הדלפות, כאילו יש עכשיו סיכולים של פיגועים, דברים שאני בטוח שהיו גם קודם, אבל
לא נתנו אותם לתקשורת. הניסיון של מערכת הביטחון כל פעם לסחוט את הקופה הציבורית באמתלות שונות, פעם זה איראן, פעם זה צריכים עוד רכש ביטחוני, את הדבר הזה צריך להפסיק. טוב. צודק ג'וש, 100%. אני רוצה, אני במדיניות חוץ וביטחון, אני סומך על ג'וש ועל אנשים שהוא סומך עליהם. תודה רבה. אני מזכיר שעד יום חמישי אפשר לשבט אותי. באחת הרשימות. קדימה. מה אתה משחק אותך? בנט מציע לך, אתה הולך? בנט מציע לי, אין לנו. אידיאולוגיה דמוקרטית של ברק כהן וסדי בן שטרית. טוב, זה גן התקווה בשכונת התקווה. עכשיו אגב יוצאים סרטונים חשוכים, אז אנחנו לא מראים לכם שממש עכשיו גם יש שם מכות. זה בין תושבי השכונה למסתננים. לפי מה שפורסם בטוויטר, אני ראיתי שהיו שם דקירות, יש שם איזה חולה אפילפסיה שנשאר שרוע על הרצפה בסוף האירוע הזה. אבל איך אומרים, זה שם בשכונת התקווה, זה רחוק, זה לא מעניין אף אחד, שיסבלו. אבל זה אחרים. זה לא הישראלים. זה רון חולדאי גם, הוא עסוק כרגע, אין לו פנאי להתעסק בדברים האלה יותר מדי, כנרת. לא, בוא, ינון, הוא גם לא התעסק קודם לכן, זה טוב לו שהם בדרום תל אביב, הם לא, תביא אותם, אתה יודע, פעם אחת ניסו להביא אותם אלינו לצפון תל אביב, אנחנו זוכרים מה קרה, עשה את זה אם אני לא טועה, בן גביר. לבריכת גורדון הוא הביא אותם. כן, גם לבריכת גורדון, אבל אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה. זה, אם משאירים אותם פה, צריך להסדיר את הנושא הזה. אם לא משאירים אותם פה, צריך להוציא אותם מפה, ואנחנו צריכים באמת להשליט פה סדר במדינה הזאת. לא יכול להיות שאזרחים במדינת ישראל, אזרחים שההורים שלהם שירתו פה בצבא, שהם משלמים מיסים, שהם חיים פה ותורמים ותרמו, ובני משפחתם תרמו פה, יחיו פה בפחד ובאלימות. מספיק יש לנו את מה שיש לנו מתוך הבית, אנחנו לא צריכים לייבא את זה החוצה. החליטו המדינה להתעלם מהם ולהשאיר אותם בדרום תל אביב, תטפלו בהם, תדאגו להם, תסדרו את זה ותסדירו את זה. אף אחד לא צריך לשלם את המחיר הזה. תראה, אני אגיד לך שני דברים. באופן כללי, מי שאשם בבעיית המסתננים זה בגץ, אוקיי? בגץ פשוט פסל כל חוק וכל ניסיון של הממשלת ישראל לפתור את הבעיה, להשיב אותם למולדתם, לפזר אותם. יכולו דרך כנסות, כן, כן, לפזר להוציא אותם. בכל הארץ, הכל הם לא הסכימו, בגץ, או ארגונים החוץ פרלמנטריים של ממשלות זרות, אבל חוץ מאותם ארגוני תעמולה ובגץ, מי שאמת אשם, זאת ממשלת ישראל, זה ראש הממשלה, כי מבחינת תיאורטית דווקא בוא, על זה, היה צריך לעשות חוק התגברות, לפחות זה, להתגבר על בגץ, כי בגץ יכול להיות לא רוצה מדינה יהודית בארץ ישראל, אבל העם כן. מה? ולכן אני צריך להתגבר ולנצח את זה. קודם כל אני שמח לראות שחברים, מתן פלג, התפקח תוך כדי השידור. זה לא עניין של להתפקח, אומרים את האמת. אומרים לאמת. האשים את ראש הממשלה. אנחנו לפעמים יוצאים מהפוזיציה. כל הכבוד. כי זה בסדר להיות גם ענייני, אני לא כמוך. כל הכבוד. עכשיו, עם כל הכבוד, לא בגץ אחראי למה שקורה במדינת ישראל, אלא ראש הממשלה. ונוח לו לזרוק כל דבר על בגץ. הוא ניסה לחוקק. ועכשיו בגץ פסל את החוק. ג'וש, תתייחס למה שהוא אמר. בגץ פסל את חולות. בגץ פסל כל פתרון. בגץ לא פסל כל פתרון. נו, באמת. לא פסל כל פתרון. מי שמנעה את הפתרון של החזרת מחצית המסתננים למדינות שלישיות, על פי מתווה האום, זה הפעילות, החברים של מתן פלג באים פרסום. אז זה לא נכון. אוקיי, זה לא את המציאות. כי זה הסכם גרוע. עכשיו, אם אתה רוצה לדבר, מי שעצר את הסכם רואנדה. איך יכול להיות שבתי מחבלים לא נהרסים? אותם, לא יודע מי זה אותם, אתם מראים חבורה של נערים מתפרעים. מי זה אותם? למה אתם מכלילים כל הזמן? אנחנו מדברים על גילויי האלימות של המסתננים הבלתי חוקיים, ומי שיצר את זה, זה בגד. מה עם גילויי האלימות של היהודים? שסיכל. מה עם זה? זה גם מפריע לך? שסיכל כל דבר. זה לא מפריע לך. כל דבר הכללה אצלך. נכון, מסתננים. ועכשיו, תיק תקשורת. טוב, מאמר של רביב דרוקר היום בעיתון הארץ. אין צורך לסגור את גלץ. הוא מדבר על גנץ, ואין ודאות שצריך להעביר את התחנה למשרד הביטחון. פשוט צריך, כותב דרוקר, למנות למפקד, עורך ראשי חזק, כל אחד כזה יהיו עמדותיו אשר יהיו, יזיז את ברדוגו, אין צורך לשנות סדרי עולם בגלל אדם אחד מושחת.
טוב, רביב דרוקר ממזמן נתפס כבר, ינון, רביב דרוקר ממזמן כבר זה שחושב שהוא, יש לו את הבעלות על העובדות ומה נכון ומה אמיתי, הבן אדם שצריך לבדוק את העובדות שלו ואת הפרשנות שלו, יש פה דיבה חד משמעית, ואני חושבת שבאמת אנשים כמו רביב דרוקר חיים בדיקטטורה הפנימית שלהם, והם רוצים להשליך אותה על כולנו, למזלנו הרב הוא במיעוט, ואני מאחלת לנו... שהוא יישאר במיעוט הזה. אבל בסך הכל הוא חשף פה שלזינגר את הסיבה למה גנץ, לפני בחירות, רוצה לסגור את גלץ. בגלל פרשן פוליטי. אז קודם כל, אנחנו עדים לדבר הזה כבר לא מהיום. מהרגע שאמיר איבגי נכנס שם להיות ראש מחלקת החדשות וברדוגו כפרשן, פתאום כולם נזכרו אחרי 30 שנה שכולם צועקים את זה, להזיז אותם, פתאום מדברים על סגירת גלץ. נו, באמת, באמת. ודבר שני, יש פה מעשה שהוא מאוד מאוד לא... מאוד לא, לא קולגיאלי, מאוד לא מנץ' מצידו של רביב דרוקר. כשאתם הייתם על סף סגירה, אתם יצאתם לרחובות וביקשתם את כל התמיכה, גם של חבריכם בתקשורת, שזורקים אנשים הביתה וכל מיני דברים כאלה. ועכשיו שהכל בסדר, אז אתה מתחיל להשמיץ כל מיני אנשים אחרים, כל מיני מקומות שלפני סגירה, וואלה... לא יודע. אתה יודע מה? לפחות הוא עשה את זה במאמר, ומה שהוא עושה מאחורי הקלעים, אתם לא יודעים. ואני חושבת שבאמת, במצב הדברים הזה, צריך באמת לראות את אותם אנשים, ואנשים שיושבים, אזרחים שיושבים ומקשיבים למהדורות חדשות, ושומעים אותו ואת חבריו, אלה שמבקשים לסתום פיות כל הזמן, לצד שחושב שונה מהם, זה צריך להדליק נורה אדומה לכל אחד, אם כבר מדברים על דמוקרטיה. קודם כל, צריך לדמוקרטיה. להוציא את גלץ מצהל, זה ברור. אסור לעשות את זה עכשיו. ההחלטה של בני גנץ להוציא דווקא עכשיו ערב הבחירות, זה משהו שהוא נראה לא רע, זה משהו שנראה רע, זה משהו שלא צריך לקרות. צריך לקרות רק אחרי בחירות, כמו שלא ממנים עכשיו מינויים חשובים בשירות המדינה, לא סוגרים עכשיו תחנות שידור. הדבר השלישי שאני רוצה להגיד בעניין הזה, זה בעניינו של ברדוגו. אני באופן אישי אוהב להקשיב לברדוגו. ואני רואה שאתה לא היחיד אגב, יש לו עזרה גבוהה. לפעמים אני חושב שהוא מגזים בהתאפלות לבני גן. אבל זה מעניין. לפעמים אני חושב שיש לו באמת, מעלים את מפת האינטרסים שלו, בסדר, צריך להסדיר את זה, אבל הוא איש מעניין, אני אוהב להקשיב לאיש הזה, לא צריך לסגור תחנה רק בגלל פרשן. אני רוצה לחזור רק לקובע המשפטי לממשלה ולשאול למה הוא לא בא ואומר לגנץ שהרעיון שלו זה רעיון פוליטי והוא לא חוקי. על כל השאר הוא כן אומר את זה. הוא פשוט נגד ראש הממשלה וזהו. אין לו שום דבר ענייני. עכשיו, לגבי התחנה, זה מה שמראה לך איך השמאל של היום, כמו דרוקר, כן? הוא באמת מדבר בגלוי על השתקה שכל מי שלא... הם תמיד חושבים ככה, אבל עכשיו, אחרי מה שקרה בארצות הברית עם טוויטר ופייסבוק על טראמפ, היום הם באטרף, הם כל הזמן מדברים על השתקה, על החרמה, על... חכה מה יקרה אם הם ינצחו בבחירות, השם ישמור ויציל. לא יאמן, מה יקרה פה? נכון. מה יקרה פה? מה יקרה? תסתמו לנו את הפיות. אוי ואבוי, תסתמו לנו את הפיות. אף אחד לא יסתום לך את הפה, אל תדאג. בסדר, לי אף אחד לא יסתום את הפה. אני גם מהקבר אני אמשיך לדבר. אל תדאג. ולצוק. בואו נצא להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10. טוב, לא נשאר לנו הרבה זמן, אז בואו נתקתק. אתמול בקו 111 של קווים שיצא ממודיעין לתל אביב, האוטובוס היה מלא גם בנוסעים יהודים וגם בנוסעים ערבים. בצומת בן שמן עולה שוטר, בודק את תעודות זהות רק של הנוסעים הערבים, חוזר עם דוח לכל אחד 250 ש"ח, על אי חגורת בטיחות באוטובוס. ביהודים לא נגע, לא ביקש, לא נתן דוח. אתם כל יום צועקים על אכיפה בררנית, זו אכיפה בררנית. אני רוצה לדבר לאחי החרדים, זה נכון, הכל מה שאתם אומרים נכון, בבלפור יוצאים ואצלכם משמיצים והתקשורת נגדכם, הכל נכון, אבל תמונות כמו שראינו אתמול לא דופקות את המפגינים בבלפור ולא את אף אחד אחר חוץ מאתכם ואת בני המשפחות שלכם. אתם לא רוצים עכשיו לבכות בלוויות של רבנים שיסתיימו בעוד שבועיים בלוויות של קרובי משפחה שלכם. תעצרו את זה עכשיו ותשמרו על ההנחיות בהול. מתן. אני מאוד אשמח אם תתחיל יוזמה חדשה ברשת, והיא שאנשים שהיו מאושפזים בבית חולים בגלל קורונה, יעלו וידאוים קצרים ויאמרו תודה לרופא או הרופאה, אחות או אח, שטיפלו בהם, שהם רוצים להגיד לו תודה. כי באמת, האנשים האלה בחזית, ימים כלילות, יותר משנה, מורים לכם את יום כיפור,
ואין מספיק תודה. תעלו, תגידו תודה. תחזקו אותם. אני פונה מפה לכל הפוליטיקאים שלנו. אני יודעת שהסגר, אתם רוצים לסיים אותו מטעמים פוליטיים בלבד ולא מתוך אכפתיות לציבור ביום חמישי במקום ביום ראשון. אני פונה אליכם, בבקשה, שימו את הפוליטיקה בצד, תראו את מדינת ישראל, תראו אותנו האזרחים, ולבנימין נתניהו ולכל צוות הקורונה שם, אני פונה ואני אומרת, אפשר לפתוח טייק-אווי של מסעדות, זה הרבה יותר יעיל, ולנו הציבור, בואו נשמר, גם אם הפוליטיקאים יחליטו להוציא אותנו לרחובות, בואו נשאר סך הכל עוד 3 ימים, ונגמור בריאים. אוקיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, לג'וש בריינר, לכנרת בראשי, ליהודה שלזינגר, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00, אחרינו בועז גולן עם האולפן המרכזי, שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, להתראות, אוהב דקל.